צהריים טובים, ומה קורה אנשים? בואו תצטרפו אל מאחורי הקלעים של הפקת העונה השלישית של עכו ללא אלימות. Hey everybody peoples, go, you're the command of the behind the second of the Acco Without Violence season 3. Привет, здравствуйте, как дела, друзья? Давайте сюда, очень приятно сегодня лих такой ведется ли Acco без насилия, а что если сезона 3? מה הבעיה? פטרינה? אני אמרתי לך לטפל בזה ועכשיו אתה תלך ותטפל בזה. חבר'ה, שקט בבקשה משפחה, שקט. עוד פעם, תעשו חוץ קודם כל, למה, כאילו עוד אחד. אני אגיד לו למה עדן לא הגיע. אין בעיה, 2, 1, מצלמה רצה. תגיד לי, רק חשבו שעדן עדיין לא הגיע? תכף ליל הסדר מתחיל. אליס לא יראה אותו, היא צריכה להעיר אותו. זה בושה וחרפה שאליס לא יראה אותו. היא צריכה לקבל את זה על הראש. בסדר, יותר טוב. מתחיל להיות יותר טוב. בקטנה, נעבור למשהו יותר מתקדם. בסדר? קצת יותר רחוק בבקשה מאור. הנה. רביד, תעשה קצת קשר עין למאור. תגיד לו קצת יותר, אני אעשה בזווית. זווית גובה העיניים. שים לב. 3, 2, 1. כאילו קצת אתה תכעס, אבל תתחשב בזה, אבל תעזוב את הצד בצד, טוב? לא מצליח להבין איך עדן עד עכשיו לא הגיע, זה לא שפוי. תכף ליל הסדר, מה, הוא לא יהיה פה עם 4 האחים? לא מצליח להבין איפה כל שחקני הכעס. בסדר. טוב חבר'ה. תזכור את השיר. הולך איתנה. וואלה, יפה מאוד. באמת, חבר'ה. בואו איתמן, רביד. מה לעשות? בבקשה תביאו, אנחנו הולכים לצלם. אנחנו שואלים לפי הוראות. שימו לב, אתם הולכים ככה לאט, עכשיו כאילו אתם הולכים ככה, קצת יותר ואני אשים בהתחלה לאט. כאילו משהו קצת למתקדמים. טוב חבר'ה, שקט בבקשה, בארי ואליה 2, אקשן. צריך להבין איפה כל שחקני הכעס של עכו ללא אלימות. לא, זה לא ברור לי איך אף אחד לא עדיין הגיע. קודם כל שניכם מדברים, בסדר? אליה בבקשה בלי רשום בסדר? 3, 2, 1, אקשן, רביד, דיאלוגים ביניכם, בסדר? אני לא מצליח להבין איך הם חיסלו לנו את העוגה בלי שאכלנו אפילו חתיכה קטנה. אנחנו יושבים פה. יאללה, תסתכלו על נוגה בנוגה. זה אורית, נכון? מה צריך לעשות? למה אתה מחייך לנוגה? פריז, נוגה ואי להסתכל. שלום, חג שמח. חג שמח. מה קורה? חג שמח. איזה כיף, תודה שבאתם. תודה רבה שבאתם. מה איתכם? השם, הכל טוב. אכלו צהריים? לא. יפה, מה אתם הכי אוהבים לעשות ביחד? חודרים לחתונה. כן, בת השם בקרוב. קרוב אצלכם. תודה. עוד פעם, מתחילים לצלם. 2, אקשן! שלום, מה קורה? חג שמח, מה? עכשיו אנחנו לא בחג שמח, עכשיו מתחיל ליל הסדר. איזה שטויות. קאט! כל הכבוד. יופי, התקדמנו. עוד פעם. עוד אחד, בוא. עכשיו אני אעשה עם אינסטרומנטל אחר. זה בושה וחרפה שאליס לא יראה אותו. היא צריכה לקבל על זה על הראש. לא מצליח להבין איך עדן...